ישיבה, אל שמינית שבע 48 לתפילה מאחר, לא יודע מה לעשות, אף פעם לא מתעורר. בא להוציא את התפילין, או שוב שכחתי אותם. מזל שיש לי ספר, רק שרבנו תם. בכל שנה היו הרבה חפזים, רק השנה השמיניסטים כאן נורמליים. תן לי לישון אני אומר לו, שאלתי את הרב שלו, ויש לי שפוש בחמישי. תן לי להוציא את הסמארטפון בחיית הרב מימון, השנה אני שמיני. בשעה 32 ממשיכים לסדר בוקר, יורד לקיוסק בינתיים, שוב משחקים פה פוקר. מגיע איזה זיינו, מבקש לקנות חמצות, ואיפה אלי השומר? כבר שעה אני בחוץ. במחששה כבר אין הרבה סיגרים, רק ילדים שבאים עם סלולרים. תן לצלם רק את הפרומו, אמרתי פרומו, את הצנזורה לא עוברים. עופר בלגן עם עופר, אצל נחמן עושים כושר, השנה אני שמיני. 4:10 ישיבה כבר מתרוקנת, זיינות כבר בבית, אני עושה מתכונת. בין הכיתות פתאום גיליתי אור, לומדים רחוק עם הרב שניאור. חפזים, שוב הרבה חפזים, ואיפה הרב חיים שלפני 3 שנים? דוסים, ישיבה של דוסים, רק אני בפורים, ו500 תלמידים. 2:30 בלילה בכפר המכבייה, עוד רגע נקבל תורה מאהבה, בעוד 5 דקות כבר לא תהיה שמינית. גבירותיי ורבותיי, הטקס תם סופית. רגע, מה עם ההפטרה? אני להפטרה מגיע, לשמינית מריה, חבל על מי שלא יבוא, למרות שרב פורים זה פסה, את הרב אני מנסה. ההפטרה של השמינית